ועיר שבאמת מגדילה כל דבר, כל דבר נהיה מיד מיתולוגי כאן, שום דבר הוא לא פשוט. למה? כי חסר, אתה יודע, צריך לדבר הרבה, כי אין הרבה מה להגיד. אבל בפרט שאני לא יכול להתעלם מהחיוניות שלה, אבל באמת אותם, היכולת שלה להמציא את עצמה, היכולת שלה... אבל אותם, כי אין ברירה, אין לה איפה לצאת, ולא יכולים להיות שני מרכזים באותו מקום. זאת אומרת, באוסטרליה שאלת אותי על מקומות אחרים. יש עירובויות ביניהם, כמובן. אוסטרליה זה מלבורן לא מציב, כל עיר יש לה את התכונות שלה, אז תמיד הדיפול הזה, המגנט, בין שני הקצוות שלו. אני לא מכיר עיר בעולם שחגגה עם עולד 20 שנה. זה בדרך כלל, סנט פטרסבורג, 100 שנה. 1803, 100 שנה לייסוד העיר. פה ישר, אתה יודע, כבר, אתה יודע, זה כאילו אתה חוגג, מי שילד נולד עשינו אחרי חודשיים עם הולדת, למה אפילו חודשיים, כן? זה תל אביב, זה המודעות הזאת של... אבל זה איזושהי חרדה קיומית, אתה בנית משהו, אתה לא יודע כמה זמן אתה הולך להחזיק. כן, חושבת. אתה חוגג כל... דקה? כל דקה של דוקטור, לא? אני... אתה יודע מה, זה קצת קשה מה שאתה אומר, אני לא יודע, אולי יש משהו... ללא ספק יש פה צורך להוכיח משהו, בטח באנשים שאני אמרתי. הראשונות. צורך להוכיח אותם, אתה מול ירושלים, מול הקיבוצים, מי אתה בסוף? וזה רק אני מדבר במסגרת הציונית. אתה יוצא החוצה הזה שלך, דחיפה שהיא... גם אין בלי נמל, איזה פסקול היה לעיר הזאת שהיה לנמל. מה היה? כלום לא היה. איזה זה הרב אותי שאתה? הרב אותי. נמל, צריך נמל עברי, כן? זה שהקימו אותו בסוף, מה שנקרא מזר, זה אחת הבדיחות התל אביביות הכי... זה בדיחה שהופיעה באיזה עיתון שהקרא תשע בעיר זה השבועון כזה שהופיעה בשנות חושבים מקור, וזה נראה לי יפה, כי סיפור טוב על מה זה תל אביב. תקינו את הדבר הזה, את הנמל בשלושים ושיש מישהו שם פתח קיוסט. שם שלט, כך זה, אני מצטט מהעיתון. ועל השלט היה כתוב, מסעדת נמל תל אביב. אז שאלו אותו, מה, זה מסעדה, אבל זה קיוסט. אם זה נמל, זה מסעדה. זה תל אביב. אבל לא תמיד. 100,000 איש עם ספר גדול אחר. לא שאלת אותי שאלה גיאוגרפית, למה תל אביב כל כך התפתחה מהר? זה בגלל שהייתה קורה ליח. שהם הגיעו, כמו שמתה סתה שיהודים נשארו בניו. אתה מגיע, יורד מהאונייה, חלק ממשיכים, הרבה נשארים. זה תל אביב. ביחו, אי אפשר להישאר, לא נעים, עוברים תל אביב. העיר המודרנית הזאת. אבל זה תמיד היה סיפור סתת, תל אביב העיר המודרנית. מההתחלה, הגנים שלה הם מודרנית. גם לפוסט מודרני זה מאוד מודרני. זו טענה, אוקיי, עוד אחד מהזוגות האלה שמייצרים, זה השוואה בין יפו ותל אביב. אז, והרבה עושים זה, הרבה מבקרים בתל אביב, לא רק היהודי, אבל זה פטרן, זה חוזר על עצמו. יפו היא העיר הפרימיטיבית, העיר האוריינטלית, לעומת תל אביב העיר המודרני. זה הניבוד. גם באותו סרט סיפרתי קודם, רואים את זה מאוד ברור, זה מה שהטרופ שחוזר, כולם חוזרים לאותו עניין. אבל קודם כל צריך להגיד שני דברים. אני, יפו לא הייתה עיר ערבית, במידים למשל. יפו הייתה תמיד עיר מעורבת. ב-48, ממש לפני הסוף של יפו הערבי, מספר יהודים בו 30%. איפה הם? בשכונות שהם, שתמיד בדמיון שלנו עם תל אביב, פלורנטינת היפו. כל מי שמדרום מתחשב לדרך יפו תל אביב, לא, מדרום, קצת דרום הם שם, יפו. המון שכונות יהודיות. כל מה שתשתית שלו לא בסדר עד היום, זה החלק מיפו. תסתכלי מבחינה אורבנית, זה נורא מעניין לשם, קודם כל תסתכלי על ארכיטקטורה, אתה רואה ממש הבדל, תחיל פלורנטין, הייתה. שמתי את הדבר נורא משנה פלורנטין? פלורנטין עם עיר, המקום היחידי שהייתי כל עיר זה תל אביב ופלורנטין. עיר אירופית, אם אני מדבר על מודל של אירופה, בתים צמודים אחד לשני. תראו, כל פעם, עכשיו, מה שגיליתי את זה, אני לא בטעים, זה בזבוז של שטח, מה זה המרחקים האלה? זה עדיין עיר גנים, זה לא עיר. זה שוליים של עיר אירופית, ככה נראה. בתים קצת מרווחים יותר. תל אביב היא כולה כזו. איפה לא, כי זה תל אביב מראש זה העניין, אבל גם כשאין כסף, ואין חוקי בנייה, יפו, פלורנטין. אנשים לא מבזבזים שטח, הבתים שם צמודים, זה נראה כמו עיר, כמו שלך זה פריז, לא כמובן. בתים צמודים אחד, זה גם חמש קומות, לא שלוש. שלוש קומות רחוקים, זה עיר גנים, מה האמת? יפו עוברת יהוא אתני ב-36. זאת אומרת, היהודים שעוד גרים ביפו, בין ערבים, עוזבים אותה במאורע 36.
יש כ-5,000 פליטים ביפו, יהודים יד השם במחנות פה בתל אביב. ביד תל אביב, איך זה חכה לזה, עסקה במאמץ גדול מאחור, שזה חושי יותר ענייה, מה עושים איתם, והחושי המשקרו לא פרודוקטיבי. כלומר, כמה צריכה עוד מוכר בחנות הפלינית? הם לא עובדים, אבל כן, תל אביב מהתחלה ברכה, מיפו, תמיד מסתכל צפון. תמיד מעניין שהצפון הוא צפון דרום. אחת שבערים אירופיות הניגוד הוא מזרח מערב, זאת אומרת East End, West End, כמו בלונדון. גם בברלין אותו דבר. זאת אומרת, האזורים באזורים המכועשים יותר והעניים יותר. הסיבה היא אקלימית, זה משנה. כי אתה שם בבתי חרושת במזרח, כי הרוח ממערב למזרח. זאת אומרת, שם כל הלכתוק, זה פחם, שחור, כל הרובות האלה, אתה יודעת מה השם כזה מילה? במערב גרים אלה שהם, שהרוח לא תגיע אליהם. זה נעשה צפון דרום, תל אביב תמיד הרגעת של הצפון, תל אביב נעה צפונה, יוצאת מיפו צפונה. ומתקדם צפונה, זה חדשה את היפו, זה היה דבר כזה. זה היה מעורך? זה היה, זה היה חלום לפני זה. כשזה קרה, זה כבר לא היה, זה אחרי 48, וזה לא, וזה היה תמיד החלום, זה היה הגבול המיתי של היהודות, זה היה הכל. כמו שפעם קראו לו נחל אוג'ה, שם הערבי שלו, כן, הירקון. העיר, יש לה לאיפה להתקדם, יש כאילו מטרה, כדעת, יש לו עושה פסיכומטרית, אבל זה 700, אבל יש מטרה, זה הירקון. אתה רואה אותה, איך העיר מתמלאת, כבר לא כך מפה, נגיד משנות ה-20, וזה פשוט רואה שהירקון הוא תמיד בצפון של המפה, וזה שטחים ריקים. זאת אומרת, רואה, זה צריך להתמלא. ככה העיר הזאת עובדת. וככה זה בראש של האנשים, איך לעשות. וממלאים את זה, אחרי שנות ה-50 בונים את כל, עכשיו יש את הגבול המזרחי, הגבול המזרחי זה מה שהם עוד פה ואיבן גבירות, העיר לא קיימת ממזרח לא. יש בסוף שנת ה-40 יד אליהו, שמוקמת השכונה למשוחרי הצבא הבריטי, אבל זה קצת מנותק, טוב, אבל יש את שרונה בדרום, ויש את כפר ערבי, איפה שהם מסתדרות, בעבר בפועל, סומי. שהוא חלק מתל אביב, סופח לתל אביב בערבים 2, לא תל אביב סיפחה, משלת המנדט, סיפחה, זה לא יכול להיות משלת המנדט, אבל רחוב שאין לו שם, כי הוא לא רחוב, אם הוא גבירו לו, קיבלת שם שם ב-49, הוא לא רחוב, הוא הגבול האמיתי במזרח, והירקון בצפון, זה הים, זה הים, עכשיו לא דיברנו על הים, זה היה מרחב הציבורי הכי חשוב, זה מה שעושה את תל אביב. לשנות ה-20 בטח, כשבונים את הקזינו בשטח של אלנבי, כשבונים את החופים המסודרים, איזה סיפור שאני אוהב אותו, סיפור כנראה פוקריפי, זה בספר של גילה גושני, שבשנת, זה נורא יפה, זה מהנדס העיר, מגידוביץ', רוסוס כמובן, בראש העיר דיזנבורג, מטיילים בשטחים, החולות, לא חייב, אני מניח שבאזורים האלה פה, זה השפת הים, אנחנו גורדון, זה השפת הים, וזה הסיפור שגלעד מביא, לא יודע אם אתה הביא אותו לסיפור טוב, ואפילו אם הוא לא נכון, הוא מלמד. וזה גוף, זה איש החזון, מכל הראש את חזונו, ואומר, פה נבנה בזור התעשייה שלנו, הוא רוצה עיר, הוא רוצה... אז הוא אומר לו מהנדס העיר, או אדריכל העיר, מה, אבל לא חבל על הכבוד, ים. ובדיוק אומר לו, יהודים לא מתחפים בים. אבל כל הצילומים של שנות ה-20 ו-30 זה של ים מלא, של חוף, שאין מקום להכניס סיכה שם. יהודים כן שתו בים, בדיוק הופתעה. אין מה לעשות, החולות זה המקום הכי חשוב של תל אביב, זאת אומרת, אין מיזוג אוויר. איפה תהיה? אתה גר שלושה בחדר, איפה תתרחף? אין לך מקום לבוא בו, זה ים, שריך בים. והחולות, זה לא פלא שישו בחולות, שיושית מנוסטגי ב-59. הכל קרה בחולות. כלומר, אני חושב על ה... איפה אתה פוגש, איפה זוגות נפגשים, איפה זוגות מתייחדים, זאת אומרת, הכל היה בחולות. יש את המשפט היפה של אביגדור אמיר, 320. פה פה ירושלים תל אביב, הוא אמר ש... תל אביב הוא אמר שאי אפשר לבנות קודש הכל. אי אפשר לבנות קודש הכל.
הקזינו הזה שהזכרת? זה לא הצליח מהר מאוד, כי עוד פעם מודל אירופי, כל עיר על שפת ים באירופה יש לה את המזח הזה עם הבית קפה, בתי הקפה שם, אז גם פה צריך. והקימו את זה, וזה לא היה מוצלח. למה לא היה מוצלח? כי בחורף זה היה נערך, 21. כי בחורף זה נערך. שערות החורף הן לא כאלה. וזה דרש הרבה תחזוק וזה, וזה פשוט לא היה כסף לתחזק. אז זה היה מיזם פרטי. אחרי כמה שנים, אכן הדבר הזה נעלם. זה מה שהיה דבר נורא חילוני בשנה הראשונה, לא החזיק, ובשנות ה-30, שזה היה עצמם שנות ה-30 פרקות, כבר אתם מה כתב את הכזו נשאר. כמובן, הרי אין דבר בלי. אין, יש צריך לזכור שאתה יודע שגם אתם מה זה, אתם מה פה כותב. הוא מגיע לארץ, הוא חוזר בצורפק, הוא למד שם. אחת שנות ה-30, הוא כבר כותב על תל אביב, ירושלים וחיפה. העיסוק הזה ב... הוא שואל שם את השאלה, זה אלתרמן שואל את השאלה על מרכז ופריפריה. זה יופי של טקסט כתב. בשפה לא מובנת, עברית מאוד ארכאית. השתפר אחר כך. אבל האם תל אביב הוא שואל את השאלה, האם תל אביב מרכז או לא? אלתרמן שואל את השאלה. במאמר, לא בשיר. שתפרסם איזה כתב עץ, איתי שופיע. והמסקנה שלו של תל אביב היא מרכז, מרכז קטן. אני חושב עם איסטנבול, היא עיר גדולה, אבל היא לא כל כך מרכז. ותל אביב מרכז של העם היהודי, כאור זה שם. הוא שואל את השאלה הזאת, כן, כבר שנת 32, 33, לא כבר, הנה, העיסוק הזה עם השאלה הזאת, הוא כל כך עתיק בקדום. כלומר, מוזר להם לשאול את השאלה הזאת שוב ושוב, ולנסות לתת את זה תשובות. יהודים מביאים מאירופה, ויטמין D, אתה יודע, שמן דגים או שמש, עדיף שמש כמובן. לא ידעו כמובן סכנת הסרטה, לא יודעים לשחות, הרבה מהם, טובים, מקום די נורא, הרבה אנשים פשוט אהבו, וזה המקום שמבחינתי, החוף היה נהדר, זה היה מקום שבו היה לבוש, היה מאוד לבוש לא שמרני, וזה הסיפור, זאת אומרת, יש תיקים שלמים בעירייה, תלונות של אזרחים, איך אנשים לא מתגבשים בחוף, ואיך הם הולכים לא לבושים מהעירה. אתה, זה הכניס נורמות לבוש מאוד מתירניות בזמנם. זה אזור לימינלי, היה מותר לעשות זה בחוף, אסור היה להיכנס פנימה, אבל אנשים הולכים, אתה יודע, היום החוף יגיע לכל מקום, כולם רוצים ערומים. אבל זה היה רק החוף. עכשיו, אין זה לירושלים. וצריך לזכור שחיפה די מההתחלה הייתה מוצאת מה... בנו לנמל, ועשו מרכבת שמנתק, חוץ מבדגלים, שזה... ששם באמת גם היה בתי קפה. כותב מי שכותב מחיפה משנה 38 ליד רביב, תעזרו לנו לבנות חוף. זה היה חוף של הארץ, לא היה חוף אחר. לא היה חופים אחרים, חופים אחרים. וזה המון המון אנרגיות של מתירנות אולי, של... כי האמירה היא בתל אביב, זה מאוד טריוויאלי, תל אביב היא אחד משתיים, הולך בשבת, הולך לחוף, לים, או לבית הכנסת. זאת אומרת, תקופת החלוקה מאוד ברור. הוא ניסה למצוא פתרון שלי של ביאליק, היה מאוד... אני שבא. זה היה מאוד מוטרד שזה הדילמה. כלומר, אם אתה לא דתי, מה אתה עושה? אבל כן, חוף הים, תל אביב, מרכיב אנרגטי מאוד גדול. עוד דבר שאפשר להגיד מההתחלה על תל אביב, זו נקודה הזאת חשובה, מרתקת כמעט שתל אביב התחילה מסביב לגימנסיה הרצליה, במדעי המרכז שלי, המון המון, היו פה המון צעירים שהגיעו מחוץ לארץ ומאוחות, מאירופה. מזרח אירופה, פולין בעיקר, רוסיה לפני 1917. לא, לא, באו ללמוד פה. לפעמים האמא הייתה באה גם, אתם היו שולחים אותם, היו שוכרים חדרים, ועיר שמהתחלה היו פה המון צעירים. עכשיו, מה זה צעירים? אפילו בחברה מאוד שמרנית, האחוז הצעירים היה פה מאוד גבוה. זאת אומרת, עיר הבילויים, במובן שלא של הבילים של ראשון ושל גדרה או אני יודע מה. מה אתך, היה פה קונטינגנט מודדו של צעירים שפתחה תרבות ואת רואה את כל התרבות שמתפתחת סביב גימנסיה הרצליה, על דמה וכל מסיבות פורים. פורים זה היה חגיגות של תל אביב. עד סוף שנות ה-30. יש מאמר, כל מקום בארץ היה חגיגות שלו. חיפה הייתה ראש השבועות. קרוב לעמק, אני מביאים את הביקורים, לא יודע. חגיגות שבועות זה חיפה. חגיגות פורים זה תל אביב. זו אמירה נורא חזקה על עיר יותר, שהיא
רגע של בילויים, של כיף, של ליז'ר, של קלה, עיר קלת דעת. חלק מהביקורת הייתה. פורים זה היה חגיגות של תל אביב, אבל ביד הזה היה שיא, כן? אבל גם לפני זה, הנשפים וכו' וכו'. בשנת 1913, מחאה בתל אביב. ועל מה המחאה? מצאתי את זה לפני שנה, לכן ההתרגשות שלי פחות, 10 או 8 חודשים, על מה המחאה הייתה? על מחירי הדיור בתל אביב. תלך תחושה שזה יכול היה להיכתב היום. זאת אומרת, זה לא יאומן. זאת אומרת, מההתחלה העיר הזאת, עם בעיה, זאת אומרת, מי שהוציא את זה, זה היה איגוד השכנים. כי בעברית קצת יותר ארכאית, שכנים זה דייר, היום זה דיירים. פעם קוראים זה שכנים. יש שם סיפורים על יצירתיות של בעלי דירה, איך מפרקרוסים לדירה, 15 דירות. זה סימן להצלחה הדירה של העיר הזאת. זאת אומרת, בני, תתחיל את זה פה, תוכל לקנות שם בית היום ב-$5,000. זה סימן בעיר מתמוטטת, עיר נטושה. זאת אומרת, בחיי הדיוט האלה זה סימן, באמת הסמן הכי חזק להצלחה שלה. כן, שמוצאים לבוא לזה. לא, זה משונה, אבל זה עוד לראות שזה מההתחלה. 1913, כמה אנשים היו פה? 1,500? אין פה עיר. יש פה שכונה שפתאום מגלה שהיא לא 66 משפחות. משהו קצת יותר לזה. כמה? התחילו לבנות אותה ב-1910. רק ב-1910 קבעו את השם שלה. ב-1910 אנשים נכנסים לבתים שהם בונים, אולי 1911. כבר ב-1913 מחאת הדיור בתל אביב. שנתיים אחרי. גם אני לא יודעת, הסיסמה של תל אביב, יש לה סיסמה. לא, סיסמה רשמית. כזה את סמל העיר. זה מירמיהו למד א'. עוד אבנך ונבנית. עכשיו הוא כמובן ירמיהו מדבר לירושלים. תל אביב לוקחת לעצמה את ירושלים. אבל ללכת בתל אביב סונורית, לשמוע, זה הסיסמה. כל מקום בונים. כל מי שישראלים נכנסים לדירה, הם תמיד ישפצו אותה. במקום אחד אתה קודם יום נכנס לשם. פה לא, כל אחד בונה. תמיד יש פה רעש, תמיד פה ושם. פה אחרי בונים לך, ופה זה גדול יותר, כן, להרוס בניין ולבנות חדש. אבל הרעש, העיר הזאת, יש בה רעש, לא רק מה רואים בה. אתה חי בתוך אתר בנייה, מההתחלה אתה חי בתוך אתר בנייה. גם באזורים שכזכורה בנויים, אני לא מדבר על הרבה. קראו לה תל אבק, וזה ברור, זה תל אבש, האמת. תמיד הרעש הזה של הבנייה ביום. נכון, זה הסיסמה, עוד אין לך ולפני. זה משונה ו... תלכי פעם, תקשיבי לעיר, לא... מה שעדיין... לא ברור לי. ושכן, לעיר יש מקצע ויש לה פעימת לב, יש לה עצר. בסוף זה האינדיבידואלים שמקיימים איזושהי תודעה, שאוחדים באיזושהי דירות לגבי העיר שלהם. אז אני ככה מתלבטת עם מה שאנחנו חווים היום בתור ה... מרכז והפרובינציאליות של תל אביב, זה משהו שהוא גם קשור בנו, באנשים שהם המרקם של העיר הזה, או שזה לחלוטין משהו היסטורי שהוא באוויר, בבניינים. שואל פה שאלה, זה מעניין, שואל פה שאלה שמורה הסיק את המרקסיסטי בסוף המאה ה-19, כלומר להיסטוריה. אז השאלה הייתה נוסחה, תפקידה של האישיות בהיסטוריה. מה עושה היסטוריה? אנשים, כתוב לפי אלכסנדר מוקדון, משנה את הכל? או שיש סטרוקטורות? שבעצם אנשים פועלים בסטרוקטורות, והסטרוקטורות האלה שקורות. אני חושב שהתשובה היא די גבוהה, זה... השאלה שלה, מה שאתה אומר, פרי האג'נסי, מה עושה את הדבר? כמובן שאנשים עושים את זה. ללא ספק. עכשיו, שלא יהיה ספקות, תל אביב גם עברה תקופות של, של, של דעיכה ושקיעה. שנות ה-70 היו שנים איומות בתל אביב. קוראים את העיתונים של שנות ה-70 בתל אביב, העיר בדרך לאבדון. ירידה דמוגרפית, כלכלית, התשתית לא בסדר, באמת קינה ו... כמו כשבא צ'יץ' והמציא את מדעה, לא בא. שנות ה-80 זה בעצם די ריאקציה לשנות ה-70 האלו, פה דרך אגב כל עיר, הרבה ערים בעולם קוראים בשנות ה-70 דעיכה, גם ניו יורק, המון אנשים עזבו את ניו יורק. היה פשטה גם את הרגל וכזה. זאת אומרת, הרעיון של שיינקין למשל, לב תל אביב זה היה פיראי, ניסתה להילחם בבריחת האוכלוסייה מתל אביב. להוציא משרדים, לסבסד זוגות שיבואו לשם, נפלט שיינקין בשנות ה-80. אז
זה לא שזה תמיד סיפור הצלחה ענק ונמשך, כן? גם בשנות ה-60, ה-50, מה היה תל אביב? תל אביב היה בגדול דיזנגוף ולידו, מה עוד היה? אנחנו מדברים על ישראל, מזרח תיכון, ישראל, מדבר על רזולוציות. תל אביב, תל אביב כולי דיזנגוף. מה קורה בחוץ דיזנגוף? טוב, יש גם ריינה. ששם זה בדיחה של נערות ריינה, כן? מהיפות הולכים בדיזנגוף, ואם ביפה אתה תלכת בריינה, כולי את הכל. אבל אין לך מה עוד יש פה בתל אביב, בעצם, כן? אבל עוד פעם, אותם 300 אנשים שיושבים פה בשני בתי קפה, קפית ורובה, בשנות ה-50, ואחרי זה עוד כמה בתי קפה בשנות ה-60, הוא הף. למה? כי הם כותבים את עצמם בעיתונים. זה הסיפור של תל אביב, תל אביב. ואנשים שם לא היו בשנות ה-80, זאת אומרת, אין פלא שהעיר לא הפסקה, האורה הזאת, העילה הזאת של העיר לא הפסקה מופיעה כשמופיעים המקומונים. ומישהו כותב את זה, זאת אומרת, נורא יפה שאתה מפתח הסבר בתיאוריה למה הדברים קוראים, פתאום מישהו כותב את זה במקומון. בעצם מסביר שהמקומונים צריכים חומר לכתוב עליהם, ואז פתאום כל מנצרית היא מיתולוגיה. אבל זה כזה, אתה קורא את זה היום במבט של כמה חושבים שום שנה אחורה, זה פשוט דברים מגוחכים, כן? זאת אומרת, אבל כל דבר מתעצם, אבל אנשים כותבים על עצמם. זה נדע שם כאן. זאת אומרת, אבל עוד פעם, אני חוזר מה שמעתי בך, זה תמיד לא תמיד את הסיפור הצלחה אדיר. אני לא מדבר שנות ה-40, שזה שנים נורא קשות, מלחמת עולם, ואחרי זה מאבק להקמת מדינה, ואחרי זה מלחמה, ואין, העיר לא מעניין באמת. זה שנות צנע, אבל שנות ה-70 זה ממש דוגמה למרחיק את הסיפור הנוראי. כמה דברים נוראים מבין שנות ה-70. כיכר אתרי. כיכר דיזינגוף. זה לא קשור לדעיכה של העיר, אבל זה יצא ככה ש... לא, עשו זה ארכיטקטים טובים, אבל זו הייתה השפה של התקופה, כן. הרבה בטון, ברוטליסטי, מכוער. היום אני... קצת קלישה להגיד זה מכוער, אבל כן. אבל באמת העיר לא הייתה לתקופה טובה. באמת לא תקופה טובה. העיר בשקיעה, אבל זה מה שיפה בה, שהיא קמה לתחילה בשנות ה-80, העיר לא הפסקה. ומה זה סיפור מסיקה למעלה? זה די מדהים, אבל יש משברים, זה לא... היה למשבר נורא גדול, זה היסטוריה בשנת 26-7, שהעיר כמעט קרסה, היה בום גדול ב-25, שהגיעו הפולנים, עלייה הפולנים, עלייה ערבית, והיה את משבר כלכלי והמון בניינים שצריכים לבנות המנים, ושוב, היה חשבו שהעיר נגמרה, העיר תמלאה בשלדים כזו, אתה יודע. דיזנגוף היה לו שכל גם לעשות את רשות העיר ולתת לבלוק ראשי, הוא היה מפאים. הוא ספג את המשבר הזה, אבטלה ענקית, המון אנשים ירדו מהארץ, זה היה נורא. זה היה קטן, שנתיים שלוש, שנות ה-70 זה כזה תלונה ישראלית כזאת נמשכת של העיר, יש כתבות בכל העיתונים על העיר. מצבה נורא. אחרי שנות ה-70 זה גם ירושלים, היא המרכז, עוד השנים הגדולות של ירושלים. שנות האופטימיות של ירושלים. והעיר קם לתחייה, ואני לא רואה משהו שיהיה טוב, אבל כל עוד ישראל קיימת, תל אביב תהיה המרכז היצירתי שלה, אין מה לעשות. כי אנחנו לא מודדים יצירתיות, אנשים כמו שנינו למשל, פה בשיחת הלב, אנחנו לא מודדים יצירות מונחים של חידושי הלכה. של חידושי הלכה. אלה לא קורים בתל אביב. הרב אלישיב לא יושב בתל אביב. אלה קורים בבני ברק. או בירושלים, אז הם לא ברדאר שלנו. ויש לתל אביב היסטוריה אלטרנטיבית, מנקודת מבט דתית, אני לא אכפה כאן. זה פשוט משנה מה לא ברדאר של אנשים, סליחה שאני אומר את זה, אנחנו, כמוני וכמוך, או אני והמיליה שלי. זה די מדהים לראות את זה, יש לה היסטוריה אלטרנטיבית דתית.